איגרת יהודה. מאת יהודה, עבד ישוע המשיח ואחיו של יעקב, אל הקרואים האהובים על אלוהים האב ושמורים לישוע המשיח. רחמים ושלום ואהבה ישפעו עליכם למחביר. אהוביי, כאשר שקדתי בכל מאודי לכתוב לכם על דבר ישועתנו המשותפת, נאור בי הצורך לכתוב עליכם ולהאיצכם להילחם למען האמונה שנמסרה אחת ולתמיד לקדושים. כי התגנבו אנשים אשר המשפט הזה נחרץ עליהם מקדם, אנשי רשע ההופכים את חסד אלוהינו לזימה וחופרים בריבוננו ואדוננו היחיד ישוע המשיח. ברצוני להזכיר לכם דברים שפעם ידעתם היטב, שאדוני, אחרי הושיעו את העם מארץ מצרים, השמיד את אשר לא האמינו, ואת המלאכים אשר לא שמרו את מעמדם הרם, כי אם עזבו את מעונם, שמר בחבלי עולם ובאפלה למשפט היום הגדול. כשם שסדום ועמורה והערים הקרובות, אשר בדרך דומה להם התמכרו לזנות והלכו אחר יצורים אחרים, מוצגות לדוגמה בסובלן דין אש עולם, כמו כן גם בעלי החלומות האלה מטמאים את הגוף, דוחים את הסמכות העליונה ומגדפים את נושאי המשרות הנכבדות. אך מיכאל, שר המלאכים, כאשר רב עם השטן והתווכח על גביית משה, לא העז לחרוץ משפט גידוף, כי אם אמר יגער אדוני בך. אלה, לעומת זאת, מגדפים את אשר אינם יודעים, ובדברים אשר הם מבינים באופן טבעי כחיות חסרות דעת, בהם הם נשחטים. אוי להם, כי בדרך קין הלכו, ובעבור שכר התמסרו לטעות בלעם, ועבדו במרד קורח. אבני נגף הם בסעודות האחווה שלכם, סועדים עמכם ללא יראה, ודואגים רק לעצמם. עננים חסרי מים הנדפים ברוח, עצים בשלכת בלא פרי, אשר מתו פעמיים ונעקרו. גלי ים עזים המעלים כקצף את חרפתם, כוכבים טועים אשר חשכת אופל שמורה להם לעולם. גם חנוך השביעי לאדם ניבא עליהם למור. הנה אדוני בא ברבבות קדושיו, לעשות משפט בכל ולהוכיח את כל הרשעים על כל מעשי רשעתם, ועל כל הקשות אשר דיברו עליו חוטאים רשעים. הללו רוגנים הם, מתלוננים, הולכים אחר תאוותיהם, ופיהם מדבר גבוהה, נוהגים במסו פנים למען רווח. אבל אתם, אהוביי, זכרו את הדברים שנאמרו קודם ביד שליחי אדוננו ישוע המשיח. הרי אמרו לכם, כי באחרית הימים יבואו לצים ההולכים אחר תאוותיהם המרושעות. אלה הם הגורמים פילוגים, משועבדים הם לנפש ורוח אין להם. ואתם, אהוביי, היבנו באמונתכם הנעלה מאוד בקדושתה, והתפללו ברוח הקודש. שימרו את עצמכם באהבת האלוהים, וחכו לרחמי אדוננו ישוע המשיח לשם חיי עולם. יש המהססים, התנהגו עמהם ברחמים, חטפו אותם מן האש והושיעו אותם. על אחרים רחמו ביראה, ועם זאת שנאו את הלבוש המגועל בתומעת הבשר. והוא אשר יכול לשמור אתכם ממכשול ולהעמיד אתכם לפני כבודו נקיים מדופי ומלאי שמחה, האלוהים היחיד, מושיענו על ידי ישוע המשיח אדוננו, לא הכבוד והגדולה והעוז והשלטון לפני כל עולם, גם אתה, גם לכל העולמים. אמן.